טוב, נגיד משהו קטן, בעזרת השם, לעילוי נשמת מור סבי, יעקב בן צ'חלה. כולנו מבינים שבתקופה הזאת, הדבר היחיד שצריך לחזק אותו, זה אהבת חינם. להסתכל טוב על כל יהודי, למצוא את הנקודות הכי טובות שיש, לדון לכף זכות, ממש ממש לחזק את העניין של אהבת חינם. אז יש שתי מעשיות בתנ"ך, שיש להם מכנה מאוד משותף, אבל ההשלכות של כל מקרה, כל אחת הולכת לקיצון אחר. מעשה ראשון, כולם מכירים את המקרה, את המעשה, שהיה עם פנינה, כולם יודעים שלפנינה היה הרבה ילדים, ולחנה, שהייתה גם אשתו של אלימלך, לא היה לה ילדים. כל שנה היו להם ירושלים, ופנינה יושבת עם כל הילדים שלה, ועושה להם לאכול, וחנה מסכנה יושבת בצד, לבד, בלי ילדים. מה עשתה פנינה? עשתה לשם שמיים, הייתה מציירת את חנה. הייתה עכשיו הולכת לשילב, קונה מוצצים, אומרת לחנה, תראי איזה מוצץ, קניתי לילד שלי. תראי איזה בגד, קניתי לילד שלי. והיא מסכנה, בפנים נשרפת. אין לה ילדים מסכנה, את אומרת לה עכשיו מוצצים, את אומרת לה זה. אבל למה התכוונה? התכוונה לשם שמיים. למה לשם שמיים? לשבור לה את הלב. שתתפלל מעומק הלב ותזכה לילדים. וככה באמת היה. באמת חנה התפללה, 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 וכולם יודעים שיצא מן השמואל, שמואל הנביא. אבל מה קרה לפנינה? מה שקרה לפנינה זה, ככה כתוב, שכל ילד שחנה הייתה יולדת, פנינה הייתה קוברת שתיים. היא קיבלה עונש מאוד קיצוני. עונש שלא לא מובן ולא מוסבר, הרי עשתה לשם שמיים. איך היא קיבלה כזה עונש גדול? זה מקרה אחד. המקרה השני מסופר על יעל, יעל הגיבורה, שהייתה גזרה על עם ישראל, ויעל מה עשתה? התייחדה עם סיסרה. עשתה עבירה, השם שמיים, ובזכותה כל עם ישראל ניצל. וחז"ל שיפחו אותה ואמרו יעל, שיפחו אותה כיעל מנשים באוהל תבורך. אז אנחנו שואלים שאלה, איך יכול להיות שפנינה עשתה לשם שמיים וקיבלה עונש כזה חמור שלא מובן? הרי התכוונה לשם שמיים, התכוונה שחנה אל הילדים. רצתה שישבר לה לב, שתתפלל. איך היא קיבלה כזה עונש גדול שקברה את כל הילדים שלה? ומצד שני, יעל עשתה עבירה לשם שמיים וקיבלה כזה תגובות מחז"ל. יעל, מנשים באוהל תבורך. איך יכול להיות שזה שתי עבירות לשם שמיים, שיש להם מכנה משותף, פה שיבחו אותה ופה נתנו לה מכות מאוד גדולות. אז באמת, פעם שמעתי איזה שיעור של אחד הבנים שאומר שמה ההבדל בין, זה אומנם שתי מקרים שהם מאוד דומים, אבל מה ההבדל ביניהם? שאצל פנינה היא ציירה, כמו שאמרנו, היא ציירה את חנה. ולצייר יהודי זה אש. לא משנה אם התוצאה מזה טובה אפילו. אפילו התוצאה תהיה טובה, עצם זה שזה אש, אדם שנוגע באש, מה קורה לו? נשרף. לכן אדם צריך לדעת שלצייר יהודי זה אש. ובפשטות שאנחנו מבינים, מה זה לצייר יהודי? עשיתי רע ליהודי. אבל אם אדם עכשיו יתבונן, הוא יכול עכשיו לשבח איזה מישהו, ומצד שני, הוא לא מבין שהוא פוגע במישהו. למשל, אתה עכשיו רוצה להגיד לאיזה בן אדם סתם נאומה, שיש לו חנות בשר נגיד, שיש לו בשר הכי טוב שיש. ולעדו עומד קצב, שאתה לא משבח אותו, אתה משבח את זה לעדו. ועכשיו אתה אומר לו, תשמע, איזה סחורה הייתי אצלך בחנות, ואיזה סחורה יש לך, וכל הכבוד וזה, והבחור השני, הוא גם יש לו חנות של בשר, ואתה לא משבח אותו אמנם, אבל הוא מצטמק ורע לו. לכן אדם צריך להסתכל לכל פרט ופרט בדברים האלה, שבאמת, שגם אם הוא עושה דברים טובים, כמו שאמרנו, שלא יצא מזה דבר של לצייר יהודי. זה דבר ראשון. יש סיפור שפעם סיפר אותה הרב שלנו בכולל על איזה משפחה אחת. משפחה, אברך אחד שבין הזמנים לקח את המשפחה שלו, העמיס אותם באוטו, 12 נפשות, אוטו גדול, ולאן הולכים בדרך כלל בין הזמנים? הולכים לטייל, פארקים, עניינים, משהו שלא עולה הרבה כסף, כמו שאומרים. סנדוויצ'ים לוקחים איתם בבוקר, הולכים, עושים קצת מטיילים, נושמים אוויר וחוזרים בערב. אז מה הוא עשה אותו עובר כזה? נסע לכיוון הצפון. לקח את הילדים ואת אשתו, את המשפחה, והתקדם לכיוון הצפון. בדרך מה היה? אחד הילדים היה צריך להתפנות. אז איפה עצרו? עצרו באיזה תחנת דלק. תחנת דלק עצרו, מחפשים באמת איפה אפשר להתפנות.
ויש כאלה תחנות דלק שיש מסעדות בתוך התחנת דלק. אז כנראה שבאותו תחנת דלק היה מסעדה. מסעדה עם ממש מסעדת יוקרה. והוא בא, האבא בא עם הילד שלו, מחפשים איפה להתפנות. אז הוא נכנס ל... עמדה שם איזה בחורה, אמרה לה, אפשר להתפנות? כאילו, אנחנו רק רוצים להתפנות וללכת. אז היא מסכנה, אמרה להם, כן, אפשר. איך שהם נכנסו, פתאום הבעל של המסעדה רואה אותם, נכנסים לכיוון השירותים, והוא הבין שהם לא באים לקנות, הם באים רק להתפנות וללכת. התחיל לצעוק עליהם, אתם לא מתביישים, מה זה נראה לכם פה, שירותים ציבוריים? מה שקרה זה שהאבא הבין את התמונה, והוא הבין בראש שלו שאם הוא אומר שאותה המערכת הזאת, היא אמרה לנו להיכנס, אז יכול להיות שיפטרו אותה. אז מה הוא עשה? אז הוא אמר, מי אמר לך שאנחנו לא מתכוונים לקנות? עכשיו הוא רק רצה להתפנות. אמר להם, מי אמר לך שאנחנו לא רוצים לקנות? אז הוא אמר להם, מה באמת, הם רוצים לבוא לשבת במסעדה? אמר לו, כן. בקיצור, האבא אמר לילד, לך תקרא לאמא עם כל הילדים, עם 12 נפשות, בואו פותחים שולחן. הילד לא הבין. האבא בחיים לא קונה לנו קולה בחוץ, כלום. פתאום הוא מזמין אותנו למסעדה. בקיצור, ישבו, אכלו, והאבא הלב שלו פרפורים, רק איך שיבוא החשבון, כאילו כמה יצא? 700, 800, 1,000, זה חצי משכורת של אברך. מה שקרה זה שהגישו חשבון, ובחשבון, מה היה כתוב? שהכל שולם. אז הוא בא, האבא בא לבעל הבית של המסעדה, אמר לו, מה זאת אומרת שולם? אנחנו לא שילמנו. אז הוא אמר לו דבר מאוד פשוט. אמר לו פה משלמים, פה משלמים בני אדם. מלאכים לא משלמים. הוא הבין את התמונה, אותו מערכת התחילה לבכות ואמרה, איך יש אנשים כאלה בעולם? איך יכול להיות? סך הכל רצה להתפנות, הוא קלט שאני עשיתי איזה טעות, והוא היה מוכן לשלם 1,500 שקל, לא יודעת כמה, בשביל שאני לא ייפגע. אז זה באמת, רואים את הדקויות שאדם יכול להגיע בין אדם לחברו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.